תחושה שמשהו התעורר, משהו קרה. אוי. טוב, אז אני קוראת לכולם מאוהל המחאה שלנו. נא להצטרף. טוב, אנחנו עדיין פה. כאן גרים בכיף עמי איתנו. טוב. אוהלים? פשוט לא מפסיק לגדול. יש פה מלא אנשים. סתירת האוהלים הישנים. ככה אני צריכה לקרוא לזה. היום השישי? בוקר היום השישי? היום השישי, כן. עלינו לטובה. בוקר טוב. סתירת האוהלים 3. סתירת האוהלים 5. אוי! חייבים בתשלום ארנונה. סוגרים שבוע, מרגש נורא. הלילה ישנתי פעם ראשונה, מעולה, ישנתי ממש טוב. זהו, אני מתחילה להתרגל לבית החדש שלי. וכולי התרגשות לראות מה צופה לנו העתיד. הגענו לאופניים שלי. 1, 2, 3, פתחנו כל מעבר, עכשיו נפתח את הפה. תנו לנו את הענק, וזה 4, 5, 6, זה עולה לנו יותר מדי. אל תתעלמו, זה מסוכן, יופי, זה רק כל העם. דרסתי מישהו. יש פה פגישה עכשיו של רוקדות ברחוב. כולם נכנסים פנימה ברגע שהבידורית נמצאת באמצע הצומת. הבידורית, תראה כל זה לא רק קבוצה קטנה של צעירים שנמצאת ברוטשילד. סוף סוף אנשים יוצאים החוצה. יש פנימי, יש פנימי. רגע, אתה רוקד? הידיים עוד לא בלתי כפר, עוד לא מצאתי מים באמצע המדבר, עוד לא ציירתי פרח, עוד לא גיליתי איך תוביל אותי הדרך ולאן אני הולך. עוד לא אהבתי די, הרוח מהשמש עלתה עליי. עוד לא אמרתי די, ואם לא עכשיו פה מהיום הראשון, וכל לא עובר יום שאני לא מתפעלת ממה שקורה פה, כאילו, זה מדהים, כאילו ממשיך לקרות פה כל הזמן דברים, זה לא נפסק, יש עוד הכל נורא צבעוני כזה, ומלא בחיים, ומלא בתקווה, מעורר השראה. מה אתה אומר על המאבק, אבא? שמה לב שאני כל היום הולכת ושרה Talk about the revolution, you know We all want to change the world. אז וואלה, זה לא just talking, זה אשכרה קורה. זה לגמרי קורה, כן. אנחנו בדרך להפגנה. אני נורא מקווה שיש שם מלא אנשים. אנחנו בדרך להפגנה. 300,000 איש. זה לא נתמד. זה מטורף. אני מבקש הערב להודות לפעילי המחאה ומנהיגיה שהזמינו אותי לומר מספר מילים בשם בנינו גלעד.
בוקר טוב. תשע. צריך לקום. בוקר 21. נכון. 3 שבועות. 3 שבועות של מהפכה. 3 שבועות של מהפכה. 3 שבועות של טירוף. 3 שבועות של לפני ואחרי. המהפכה הזאת הצליחה. שיט, שברו לי את האוהל. אני לא יודעת מה להגיד. במצב קיצון. מוצאים מאנשים דברים קיצוניים. כששברו לי את האוהל, אז אמרתי, וואי, שברו לי את הבית. יש מישהו שמשתיק ומחרבן באוהל שלו, וזה מסריח בטירוף, וזה לא הגיוני בכלל. אז מתי נראה לך נגור פה? כולנו כאילו פה כבר סוחבים בשיניים, גם החזקים בינינו כבר פוליטיקה יש להם ואגו. מחשבות על שוויון. אנשים פה חוטפים כאילו הרעלה. יש תחושה כאילו שמאבדים את המרכז, שהכל מותר, הכל אפשר, הכל כאילו אין בלנס, הכל כזה מאוד בקצוות. בקטע מפחיד כאילו קצת. הלכתי ביתה. זה יוצרת הזדהות, אבל אני לא מזדהה רק עם כאב שהוא יהודי ישראלי, זה עם כל הכאב. המהפכה הזו הופכת להיות מעניינת ומסועפת מרגע לרגע. יש המון דברים שקורים מתחת לפני השטח, לא פשוט לגור שם. יש אנשים שהם מהפכנים גדולים, אבל אני לא יודעת איך הם מתנהלים בחיי היום-יום שלהם. יש דיסוננס של המון דברים. אני מאחלת לנו שהמהפכה הזאת תצליח באמת, ולא תיפול לתוך כל הפוליטיקות צריך להיות בן אדם. פשוט להיות בן אדם. And anytime you feel the pain, praise you refrain. Don't carry the world upon your shoulders. For well you know that it's a fool who plays it cool. אני מנסה לחשוב כאילו איך לסכם את הדבר הזה, את האוהל הזה, את מה שהלך פה, את האוהל 45 הזה. אולי אני פשוט לא אסכם, נראה לי.